שלום חברים, עדכון חשוב, סוף שנת 2024, ההקלות בבנייה מסתיימות. אם יש לכם מגרש ואתם מתכננים לבנות, הסרטון הזה ממש חשוב עבורכם. קודם כל אני אסביר מה זה הקלות בבנייה. כשאתם רוצים להוציא היתר בנייה, אתם יכולים להוציא את היתר בנייה מכוח הטאבע. טאבע זה בעצם תוכנית בניין עיר שבה רשום ומפורט כל ההנחיות לבנות את הבית שלכם. אז ההקלות אומרות שבנוסף למה שרשום בטאבע, אתם יכולים להגדיל את הזכויות בנייה שלכם ב-10% לפחות. אני אתן דוגמה, אם יש לכם מגרש של חצי דונם, ועל פי הטאבע אתם יכולים לבנות שם 200 מטר עיקרי, אז על פי ההקלות אתם יכולים להוסיף עוד 10% שזה 220 מטר. בנוסף יש גם הקלות בגובה בניין, קווי בניין, מה שנתן לאנשים שמתכננים את הבית שלהם הרבה יותר מרחב. אז כל זה הולך להסתיים ממש בסוף שנת 2024, שזה עוד פחות מחודש. אם אתם שואלים את עצמכם למה המדינה עושה את זה, אז ככה, זמן הוצאת היתר בנייה במדינת ישראל הוא יחסית מבין הגבוהים בעולם, וחלק מהסיבות לכך זה בעצם ההקלות. כשבן אדם מוציא היתר בנייה ומבקש הקלות,